שלום, אני טימור קרסנר, ואותגרתי על ידי אחי, ארקדי קרסנר, באתגר ה-ALS. נמצא בשיזפון, ממלכת השריון. סוגר שבת כרגיל. לאתגר. עכשיו ככה, תוספת ממני לשריונרים. החלודים 91.05 וכמובן הדבר האהוב על שריונרים אוהב אתכם, שבת שלום וכמובן אני מאתגר את בדודה שלי, קטיה קרסנר עידו כהן ויותם גולבר קמץ 131, חוד אלון, אוהב אתכם.